ערב טוב. סערה בעולם הסערה. תכשיר טבעי יעיל ומוכח מנצח את הקרחת, שתוקפת לא רק את המפרצים של הגברים, אלא גם ילדים ונשים. יהיו עמנו. בין שלל אשליות הפלא, טיפול אחד באמת מחזיר את רמת השיער לראש, במקרה של התקרחות ילדים, נשים וגברים. אף אחד לא מתלהב למצוא שערות על המסרק, אבל בקרב ילדים, נשים וגם גברים, ההתקרחות עלולה להיות בעיה בריאותית של ממש. מסתבר שיש תקווה. שלום לשמואל גונן, אתה הרבולוג. נכון. כמה שערות אדם מאבד ביום באופן נורמלי? בממוצע סדר גודל של בין 50 ל-70, בממוצע, כמובן שיש לזה טווח. איזה מחלות גורמות לאנשים לאבד שערות? או למה אנחנו מאבדים שערות? לא נקרא לזה מחלות, אבל קודם כל הזקיק, כלומר השורש מזדקן, יש התקרחות רגילה, יש גם סוגים שמה שנקרא אלופציה ריאטה, כלומר התקרחות מוקדית, ששם מאבדים את השיער, יש מה שקרוי סקארינג אלופציה, התקרחות סלקטית, ששם אין סיכוי לצמיח שיער, ויש איבוד שיער גם כתוצאה מדברים כמו פסוריאזיס ואוסבוריאה, שהם מגבירים את זה. מחלות אור מסוימות שיכולות לגרום לאיבוד שיער. שמגבירים. שגית, את אחות במקצועך. בנך אריאל, לפני 3 שנים, איבד את כל השיער בראש. בואי ספרי לנו מה קרה. המחלה התחילה אצל אריאל בסביבות גיל 6, שראינו מוקדים בודדים. הלכנו לרפואה קונבנציונלית וטיפלנו מקומית במשחות. זה עזר, ואז פתאום התחיל מוקד מקדימה שהלך והתפתח, ותוך ימים אריאל נשאר קרח. שגית, איך התמודדתם עם המחלה? אז זהו, שכעבור כמה שבועות אריאל גם איבד את הגבות והריסים, ואז הלכנו לרופאים קונבנציונליים ורצו טיפול בסטרואידים, שאני ירדתי את זה מהפרק, בהחלט לא הסכמתי, ואז הלכנו למטפלים לא קונבנציונליים, ניסינו רפואה סינית שלא עזרה בכלל, ואז גילינו את המושיע שלנו, את שמואל גונן, בתוכנית של טלוויזיה. כן. והלכנו אליו, והוא היה גם מאוד סקפטי בהתחלה, לא ידע אם הטיפול יצליח, ולקח חצי שנה עד שהתחלנו לראות בצבוצים של שיער. אריאל יצא מבית ספר בסוף השנה קרח וחזר לכיתה ג' עם שיער. עם שיער. אריאל, איך זה היה? ספר לי. זה היה בסדר, זה היה קצת משמח אותי, אבל לא ממש הרגשתי שמי. איך הייתה התחושה להיות בלי שיער בכיתה? לא משהו מיוחד, היו ילדים מכיתות אחרות שצחקו עליי. ואיך הרגשת כשהשיער התחיל לצמוח? אני? כן. הייתה לי שמחה, אבל לא ממש. שמואל, מה רקחת לו? מה נתת לו? אלה תמציות צמחים. שכולם בטוחים בשימוש, כי יש הצמחים מחולקים לפי סיווג של דרגות רעילות ובטיחות. אני משתמש בצמחים שכולם בטוחים בשימוש. רקחתי כאן את התכשירים שלי ונתתי לו, ולשמחתי יש לו שיער מלא. צריך אולי להדגיש שהתכשירים האלה נבדקו גם באנגליה וגם באוניברסיטת בר אילן. התכשירים האלה נבדקו לגורמים שונים, כמובן שיש להם אישור משרד הבריאות. נבדקו, התחלתי קודם בניסויים בבעלי חיים. בניסויים, כן, יש צילומים של עכברים ששם זה צמיח להם שיער, יש עכברים מיוחדים הרלס, ששם הם לדברים האלה. אפשר להגיד שאם אני בעוד, אקח את המשחה הזאת ואני בעוד חודש הופיע לפני המצופים שלנו עם בלורית גדולה ושופע שיער? במפורש לא. במפורש לא. כלומר, למי זה מתאים ולמי זה לא מתאים? אם יש סקיקי שיער חיים, כלומר, אם יש פלומה בהירה על פני הקרקפת, סימן שהשורשים עדיין חי, במצב חי, אבל רדום. במשטח חלק לחלוטין, שום סיכוי להצמיח.
מקרה אבוד אני. חוץ מהמקרה של אלופציה ריאטה, כמו שאריאל, שם גם אם המשטח חלק, השורשים עדיין יכולים להיות חיים, וזאת ההוכחה. אז בוא תן לנו כמה טיפים, איך אנחנו יכולים באופן כללי לשמור על השיער שלנו, שישאר בריא ושינשור כמה שפחות? אז קודם כל יש כמה מיתוסים שהם לדעתי קטלנים. הדבר הראשון הוא נושא חפיפת השיער. יש דעות שחפיפת שיער גורמת לנשירה, כמובן שזאת שטות מוחלטת. כן, שאסור כאילו לחפוף כל יום. אסור כאילו לחפוף כל יום, רצוי לחפוף כל יום, מי שיש לו קרקפת שמנה, עובד עם אבק מזיע, שיחפוף אפילו פעמיים ביום, אין שום בעיה בכך. שנית, עם נשים שעושות פן, רצוי לעשות פן בדרגת חום נמוכה, לא בדרגת חום גבוהה, ולא מקרוב לא לסוף את השיער. כשצובעים את השיער, לא יותר מ-6% מי חמצן, כיוון ששיער, שוב, זה דבר חי, אלה שרשות ארוכות של חלבונים, זה דבר חי, ריכוז גבוה של, של מי חמצן, שורף את זה. שיער ארוך, עדיף להבריש עם מסרק, עם שיניים רחבות ולא מברשת, השיער נתלש ביתר, ביתר קלות. דבר נוסף שכדאי לדעת, למי שיש שיער ארוך, עדיף קודם לייבש אותו או להשאיר אותו פזור לפני שאוספים אותו או עם גומייה או עם כל קליפס, כיוון שאז הוא לא מתייבש והוא יכול לגרום לנשירה רבה יותר. תודה רבה לשמואל גונן, תודה לסגית ותודה לך אריאל.